טוב, אז מה קורה אנשים וברוכים הבאים לעוד סרטון של קלאש רויאל. כאן קינג אוף קינגס, והיום בפרק, כמו שראיתם בפרק הקודם, צילמנו סרטון על דראפט צ'אלנג' אם אני לא טועה, והגענו שם ל6 ניצחונות. עכשיו אני אפילו לא שמתי לב, פשוט עשיתי כמה קרבות ולא שמתי לב אפילו בכמה ניצחונות אני, ושימו לב מה המצב פה 11-1. אז כן, הגענו לפאקינג 11 ניצחונות ואני לא מאמין, עשיתי 10 ניצחונות רצוף ואז הפסדתי אחד, כי זה פשוט הדק יותר מדי מאפן. אבל עכשיו לפחות סוף סוף עשינו עוד ניצחון אחד, ואנחנו בהפרש של ניצחון אחד מ-12 ניצחונות, ובחיים לא היה לי 12 ניצחונות בגרנד צ'אלנג'. אז אם זה יקרה הפעם, אני ממש אתרגש, וכמובן שגם נפתח איתכם את התיבה שנקבל. אז כן, מה שאנחנו, כמו שאתם רואים, אני בסיג גביעים 4189. כן, זה סים ממש טוב. אז כן, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה בעצם לעשות את הבטל האחרון ולקוות שננצח, ואם לא נעשה עוד קרב כן ברירה ונראה אם נגיע ל-12. אז מוכנים? 3, 4 והתחלנו בטל. אוקיי, וואו, לחץ באוויר. אוקיי, הנה הקרב מתחיל. אוקיי, דארק גובלין וג'יינט סקלטון, ניקח ג'יינט סקלטון, זאפ, למברג'ק ולבסוף פרינסס. אוקיי, אני ממש מאחל לנו בהצלחה, וגם ליריב הסיני שלנו בהצלחה גם. אני ממש מקווה שאני אנצח את זה. וואי, זה כל כך קרב מלחיץ, אתם פשוט לא מבינים. אוקיי, בעצם הוא הוביל לנו פה לava, ואני לא יודע פשוט איך להתחיל, אני לא יודע, זה כל כך מפחיד. בוא פשוט נשים פה למברמוס איי ספיריט. איך ילך? אוי לא, יש לו ריידר, זה לא טוב. זה יכול להיות ממש רע. אוי לא, אנחנו הולכים להפסיד את זה, אנחנו הולכים פאקינג להפסיד את זה, אני לא מאמין. אנחנו הולכים נראה לי להפסיד את זה. אומייגאד. אוקיי, שמתי לו פה את הרואל ג'יינט מיניונים, פשוט הרגלי אותה עם הדארק גובלין. בואו נקווה שהוא לא עשה סייקל איך קוראים לזה? למיני פקה. ונקווה שהלברג'ק איכשהו יגיע לשם. אוקיי, יש לו דארק פרינס, או לא. וואו, המצב לא טוב בכלל, חברים, אין לי שמץ של מושג איך אני אנצח אותו מהמצב הזה. אבל אני מקווה שיהיה משהו טוב, אני לא יודע, באמת. מה שעכשיו פשוט צריך לקרות זה פשוט לחכות ולקוות לנס. אני פשוט לא יודע, אני ארגן עוד פוש יש לי לava רואל ג'יינט וג'יינט סקלטון, מה זה הדק הזה? שלא מי יעזור לי, אין לי מושג. אוקיי, אז בואו פשוט נתחיל פה עם... עזבו את הטאור הזה. פשוט ניתן לו להוריד אותו וזהו. אז כאילו שם את המיינר והוריד לי פה, או שיט. הוא לא נותן לארגן פוש, כאילו תראו שזה בן אדם מעצבן. אומייגאד, המצב שלנו לא טוב בכלל. אוקיי, הוא שם פה פויזן, מה שאומר שאין לו גם הרבה אליקסיר. אז בוא פשוט, לא יודע, נשים את הג'יינט סקלטון שלנו ונראה איך ילך. אז כן, נו. אוקיי, אז שמנו גם את הג'יינט סקלטון, אנחנו נהיה מוכנים עם זאפ למקרה של, לא יודע, דארק גובלין, אוקיי. אוי לא, המיני פקה שלו יכול לעשות לי קצת בעיות. וואו, כמה זה מוריד. נו, זה היה ממש גרוע. לא, באמת שלא ציפיתי לזה. וואי, זה היה כל כך גרוע. אומייגאד, בוא המיני פקה זה פשוט שחט לי את הג'יינט סקלטון. בואו נראה, נארגן פה אני חושב עוד פוש, רק שלא עושים לי ריידר בבסיס. זה הצהרה שלי, אומייגאד, זה אפילו יותר גרוע. נשים פה מוסקיטיר וזאפ. אומייגאד, אם אני אפסיד ב-11 ניצחונות זה באמת יהיה מבאס. זה יהיה מבאס כאילו, אבל בטירוף. אז כן, בואו נראה, פשוט נשים פה, אני לא יודע, נשים פה ג'יינט סקלטון. אוקיי, הוא שם גם את המיניונים, אז נשים פה, לא יודע, פרינסס. נשים פה זאפ על כל זה. ונקווה שהג'יינט סקלטון יגיע למגדל. נו, לא. אוקיי, חברים, הפסדנו, באמת. אין לי כאילו מה לעשות. הפסדנו את זה. אני חושב שהפסדנו 100%. אבל ג'יינט לא עשה הרבה. גם במילא הוא יורד לי את הטאור השני, זהו, זה נגמר. וואי חברים, זה היה כל כך מצער להפסיד שנייה לפני הסוף. אני לא מאמין שהפסדתי את המשחק הזה. אבל אני ממש מקווה שננצח משחק הבא, כי אם אני אקבל תיבה של אחד לפני הסוף, זה יהיה פשוט ממש מעצבן. אז כן, בוא נתרום פה את המיני פקה, אני רוצה שיהיה אותו כבר רמה 9. נראה מה עשו פה, נתרום את הפארול הזה. ואוקיי, אז אנחנו ניגשים למשחק האחרון שלנו. זה המשחק שיקבע אם זה יהיה ב-11 ניצחונות או ב-12. ממש מקווה שיהיה לנו בהצלחה. אז כן, בואו פשוט נעשה את זה ונראה מה יהיה. אוקיי, אז אני חושב שג'יינט סקלטון, כי ג'יינט סקלטון ממש עוצר מתקפות. בואו נראה פה, אני אקח רוקט. למקרה של אוברטיים אני אעשה פשוט סייקל. בואו נראה, נביא לו את הקנון. ניקח את הבום טאוור, אין לי מושג למה, ובאולר. אוקיי, מאחל לנו בהצלחה.
וגם ליורה גובלין. אוקיי, נעשה לו פה ברצוף בוכה, אולי הוא יאכל את זה והביא לנו לנצח את המשחק. סתם, אני לא יודע מה אני אומר. אוקיי, אז בולר, אני חושב נתחיל פה עם בולר מאחורה, ושהוא יתקדם לשים אוג מיניונים, ונראה איך ילך. אוקיי, אז הוא שם פשוט מיינר בלי כלום, אני אעזוב אותו כי אין לי כוח אליו, אז פשוט נחכה קצת, ועוד קצת, ועוד קצת. אוקיי, עכשיו בעצם שהוא שם עכשיו ישר את הג'יינט, פשוט נעשה את המתקפה, יש לו ברברים, כן נכון. הבאתי לו את הברברים שלי, זה היה כל כך גרוע. אומייגאד. אוקיי, אנחנו, בינתיים הג'יינט שלו מתקדם, הבולר עושה קצת דמג' לג'יינט ולברברים, שזה ממש טוב, הוא גם לא זה של הטאוור. אוקיי, לא משנה. אומייגאד, יש לו פקה. אומייגאד, יש לו פקה, חברים. זה יכול להיות ממש ממש גרוע. טוב, בואו נראה. והפצצה של הג'יינט סקלטון מתפוצצת, והרגנו לו את הפקה. אוקיי, כמו שאתם רואים, יש לנו פה פוש ממש ממש חזק של בולר. אני אפילו לא יודע, פשוט נראה מה יצא מהפוש הזה. כן, כמו שאתם רואים, הוא הרג לנו פשוט את הרגנו לו את המיינר, כן. תרגו קודם את אייס וויזארד. אוקיי. אני חושב שהורדנו לו את הטאוור, אני לא בטוח, אוקיי, חברים, עוד קצת הורדנו לו את הטאוור, וואו, אני במצב כל כך לחוץ. אני חושב שאם אני אוריד לו את הטאוור, אני פשוט ישר יעשה הגנה, ובלי יותר מדי חשיבות. אוקיי, נתחיל פה עם בולר מאחורה, ונראה איך זה יתקדם. אוקיי, הוא שם את הג'יינט שלו, אני חושב שפשוט נשים פה רוקט, אני לא יודע, אני לא רוצה לקחת יותר מדי סיכונים. אני לא יודע אם זה נחשב לקחת סיכון או לא מעניין אותי. אומייגאד, אוקיי, הוא שם את הפקה שלו. אז בואו פשוט נשים את המיניונים שלנו ונראה לאיפה זה יתקדם. אומייגאד, אוקיי. סקלטונים, בואו נראה. ואומייגאד, הוא שם גם את המיינר. אוקיי, אני חושב שהורדנו לו את הפקה. עכשיו, כל מה שאני חושב שצריך לעשות עכשיו, זה פשוט רק להגן. אז בואו פשוט נראה, כן, נשים את האייס וויזרד הזה פה. אני פשוט אשים פה את הבולר, ופשוט אעשה הגנה מטורפת. אז כן, בואו נראה. אוקיי, הוא פשוט מתקיף אותי בצד השני. אוי, לא, זה יכול להיות בעייתי. אוקיי, הוא שם פקה וג'יינט. אז כן, בואו נשים פה סקט. אומייגאד! זה לא טוב. אומייגאד. זה יכול להיות ממש ממש גרוע. אומייגאד, הפקה הזה פשוט הולך להרוג לי את הטאוור. אומייגאד, לא! אסור לי להפסיד את זה, חברים. אם להפסיד את זה, אני לא יודע מה אני אעשה, אני פשוט ימות. אסור לי להפסיד את זה. אומייגאד, סקלטונים, אני לא יודע, בולר, אומייגאד, תראו כמה חיים יש לי לטאוור. 10, 9, 8, נו. יותר מהר. 4, 3, 2, 1. יש, חברים, ניצחנו את זה, אני פשוט לא מאמין. זה היה כל כך צמוד. המיינר עוד 2 מכות פשוט היה שוחט לנו את הטאוור. וכן, אז הצלחנו להגיע לפאקינג 12 ניצחונות, פעם ראשונה בחיים. תנו לי שנייה רגע לנשום, אני פשוט לא מעכל את זה. וואו, תראו את הטבע הזאת, פשוט את 12 ניצחונות, את כל הקונפטי, אני לא מאמין. וואו חברים, אז הצלחנו להגיע לפאקינג 12 ניצחונות. קצת כפיים, כבוד, אפשר, תפרגנו בתגובות, באמת. אני ממש אעריך את זה. אז כן, מה שאנחנו יכולים עכשיו זה לפתוח את התיבה ולראות איזה קלפים מטורפים יצא לנו. אז כן, בואו נפתח את התיבה הזאת, 3, 4 אוקיי, אז התחלנו פה עם התיבה. וואו, 13 פתיחות, 22,000 גולד, שזה המון, יש לי כבר 82,000. כן, אני אמשיך לחסוך. בואו נראה פה טרימוס קיטיר, לא משתמש, בומבר לא מעניין, באטל רם גם לא משהו, גובלינים מאכזב, וויזארד לא משתמש, רוקט לא, אל תחזבו אותי בבקשה. 146 פייר ספיריט מתקדם. בואו נראה, גובלין גנג לא משהו, איי ספיריט ממש טוב, אני חושב שאני אשפר אותו מתישהו. אוקיי, כבר התחלנו לקבל פה אפיקים, קיבלנו פה 3 גולם. אוקיי, 316 אירוס, די מעצבן. 58 ולקירי, ואם אני לא טועה יש לנו פה זה 7 אפיקים. בואו נראה 8 פריז. אוקיי, התיבה הזאת לא הייתה ממש משהו. בואו נראה, נעשה פה סקרינשוט. אני לא יודע למה עשיתי סקרינשוט גם מקודם, והייתי מצלם את זה שהשגנו 12, אבל זה לא משנה. אז בקיצור, על ה-12 ניצחונות, בבקשה תיתנו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אז אם אתם פשוט רוצים עוד אתגרים או משהו בסגנון, תרשמו בתגובות. וזהו, אני חושב חברים, אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.